היי, הגעתם לרכב ורכב לא מניע. יש כמה דברים שניתן לעשות. בווידאו הזה אתם תראו מה ניתן ומה כדאי לעשות לפני שאתם מזמינים או מחליפים מצבר יקר. ראשון, אנחנו צריכים לבדוק אם קודנית השתחררה. יש רכבים שקודנית מצפצפת ברגע שהיא לא משתחררת, יש כרגע רכבים שהיא לא מצפצפת. אז ברכב הזה ספציפי קודנית לא השתחררה, היא גם לא מצפצפת, לא ניתן להניע. רכב לא מניע. דבר נוסף שכדאי לבדוק לפני שאתם מחליפים את המצבר או משקיעים כסף, זה שידית הילוכים שלכם נמצאת על מצב פארקינג. לפעמים אנחנו ממהרים ושוכחים אותם על צו דרייב או רוורס, אז מה שכן אנחנו צריכים לעשות, להעביר אותה על פארקינג ואז להתניע. ודבר נוסף שכדאי לבדוק זה שההגה שלכם לפעמים ננעל. זה קורה שאנחנו נוגעים בהגה, מזיזים אותו טיפה, מה שקורה שאנחנו מכניסים את המפתח, לא ניתן לסבב אותו ולא ניתן להניע. אנשים לא יודעים שצריך סך הכל קצת לסבב את המפתח חצי סוויץ', קצת לשחק אותו ואז הגה משתחרר וכן ניתן להניע. בנוסף, לבעלי רכבים מערכת התנעה עם הכפתור, מפתח החכם. ברגע שאתם נכנסתם לרכב וביקשתם את הקוד ומנסים להתניע בלי ללחוץ על דוושת הברקס, הרכב לא מניע. ומה שאנחנו כן צריכים לעשות, פשוט לוחצים על הברקס, לוחצים עוד פעם את הכפתור התנעה ורכב מניע.